נתנאל, אתם עושים עבודת קודש לטובת המדינה ולטובת החיים שלנו בארץ ישראל. ותמשיכו ותעשו את העבודה כמו שצריך, תשמרו על עצמכם. איך אני אומר לך? תהיה חד, מרוכז וערני כל הזמן. אתה וכל הפלוגה שלך וטוב חיילי צה"ל. אמן, אמן ואמן. נתנאל ראש, אוהבים אותך. מתגעגעים, אבל הכי חשוב, אתה צריך לחזור. יש רשימה מפה עד עזה של מטלות ורשימות, מה שאתה צריך להכין ולעשות. אז מתגעגעים מאוד, ומחכים שסוף סוף תבוא. איזה מוזרת. אלוהים, מה נשמע? חיים שלי. אנחנו שולחות לכם סרטון אוהב, מתגעגע, מחזק, רוצות שתדעו שאנחנו פה מתגעגעות מלא ודואגות לכם, אבל מצד שני רוצות שתעשו את העבודה ותחזרו הביתה מהר, וכמה שיותר מהר. אני מתגעגעת אליך, נכין לך עוגה, אני אעשה לך כל מה שתבקש, רק תבוא. ועוד בחד, תודה. ביי, חיים שלי, ביי. עידו די היקר, עידו הנהדר, עושה מילואים, בכל זאת מאושר. אנחנו פה בבית מתגעגעים אליך. די משעמם פה בלעדיך. אמא מנגנת בפסנתר וזה גרוע, אולי תציל את המצב בסוף שבוע. אפילו ברנבי מתגעגע, והוא הפעם לא שבע. יו. טוב, רק רצינו לאחל חג שמח לך ולכל עם ישראל. אוהבים אותך מאוד ומלאים באהבה, גאים בך מאוד ומלאים בגאווה. אז תשמור על עצמך ולהתראות בינתיים. משפחת קליין. היי, צוץ, רצינו להגיד תודה שאתם שומרים עלינו ושאנחנו מתגעגעים ורוצים שתחזרו כבר הביתה בשלום. היי, סחי. ביי, נשיקות. נשיקות. היי קטן, לכבוד 60 ימי מילואים, רצינו להגיד שאנחנו מאוד מתגעגעות אליך, מחכות לך שתחזור. רוצות לחגוג לך יום הולדת בבית, כמו שצריך. זהו, ולאחל לך המון אושר, המון בריאות, המון שמחה. מלא מלא מזל טוב, ומחכות לך כאן. נשיקות. ביי ביי. שנייה. עכשיו. אבא, שיהיה לך יום הולדת הכי גדולה, ושתהיה שמח. אור, אנחנו מתגעגעים אליך, מחכים שתבוא לחופשה. אנחנו גאים בך ואוהבים אותך, תשמור על עצמך. תפציץ אותם, יא מלך. מקווים שאתה לא מתגעגע יותר מדי לסוני שלך. תחזור בשלום. מזל טוב ליום הולדת. אור היקר, מזל טוב. על האירוסים, הרבה שנים של אושר, חתונה. שנים חיכינו שתצא לאיזבל, והנה הגיע רגע, באמת גאים בך. ועכשיו ברצינות, טוב, תהנה אחי, שמור על עצמך. תפוצצו כמה שיותר בתים, תארגו כמה שיותר, ורוצים מזכרות מעזה. אנחנו פה בצד השני שלכם, מבטיחים אתכם מרחוק. לנכדנו היקר אלישיב נאמן, בהצלחה לך ולכל החברים שמשרתים איתך, להכניע את החמאס במהרה בימינו ולחזור לבית לשלום. אלישיב, אוהבים אותך. מחכים כבר שתבוא, שנחבק אותך ונשמח איתך בעזרת השם בבית, שתצליחו בכל אשר תעשו, שתחזרו לשלום בעזרת השם, שיהיה לכם חנוכה שמח ממש. חנוכה שמח, השם ישמור אתכם מכל רע, איפה שאתם נמצאים, שהקדוש ברוך הוא ייתכם כוח וחי לעשות, לקדש שם שמו ברבים, אמן כן ירצון. אז זה 60 ימים שאתם אני שלנו נלחם בעזה ואנחנו פה מחכים לו, דואגים שלא יחשבו שהוא מרגל לטובת החוטים, אבל בעיקר מתגעגעים, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד, אתה חסר לנו,
ליאל, אריאל, מה אתם רוצים להגיד לאבא? אנחנו ממש מתגעגעים אליך ואוהבים אותך, ושולחים לך המון המון נשיקות וחיבוקים. אין לך מה לדאוג, אני נזהר ולובש גם סוודר. אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר. אין לך מה לדאוג, הנהדר מפגיזים כהוגן, באמת שלא חסר דבר. אין לך מה לדאוג, פה קייטנה ועושים שמח, ואתמול היה אפילו פנאי להתקלח. אין לך מה לדאוג, אני ישן וחולם עליי, כשאחזור העיר אני אתחתן. שלחי לי תחתונים וגופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה. ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, מותק לא לשלוח לי עוגה. יצחק, תגידי שלום ליצחק. יצחק, יצחקי, תקראי לו יצחקי. תגידי לו חנוכה שמח, גם רוני מאחלת לך חנוכה שמח, מתגעגעים. מחכות לך בבית. ביי. אני לא רוצה ואני מביאה. עסקה לי נשיקה ליצחק. נשיקה. אח שלי היקר, רציתי להגיד לך קודם כל, רציתי לך שבת שלום וחג שמח. תודה רבה שאתה שומר עלינו, שאתם שומרים עלינו. תארגו אותם, תחסלו כמה שיותר, בעזרת השם תחזירו לנו את כל השבועים הביתה, בריאים ושלמים, וגם אתם, כל אחד יחזור למשפחה שלו, כמה אנחנו גאים בך, כמה אנחנו אוהבים אותך, על כל מה שאתה נותן לנו, על כל מה שאתה עושה, כל העזרה שלך, אין עליך בעולם, השם איתך והשם איתכם בכל דבר שתעשו, וכן תצליחו בכל דבר. אוהבים אתכם, שמרו על עצמכם. שבת שלום וחג שמח. שבת שלום. אל ישיב שלנו. בימים בהם כולנו מזמרים את מילות השיר העממי בנו חושך לגרש, רוצה לומר תודה שאתה ושאר הפלוגה לוקחים חלק לא קטן במשימה הלאומית של הבאת האור לחושך. כמו שאנחנו רואות, לא חסר לך שם פינוקים, מפרגנות, אוהבות ומתגעגעות. ירידי, אלופי שלנו, אנחנו מתגעגעות אליך הכי בעולם ואוהבות אותך הכי שיש. אנחנו כרגע לא ברכב מלא, אבל כולם מוסרים שהם מתגעגעים ואוהבים אותך ומחכים כבר שתחזור ונעשה את הכיף ואת הצחוקים שלנו. אוהבים אותך, אוהבים אותך, ירידי. דוד 749, בהצלחה, תשמרו על עצמכם, אלופים. שלום לאלעד ולכל המכבים של פלוגה 749, האלופים, גיבורים. אנחנו מחזקים אתכם פה מרחוק, ממש מעריצים אתכם, את הנשים שלכם, את ההורים, האימהות שלכם, ושולחים לכם חיבוק גדול, שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרכם. אמן. להשמיד את כל האויבים הרעים, ולחזק את כולנו, תחזרו בריאים ושלמים לימים טובים יותר. אמן. כל הכבוד. כל חיילי פלוגה 749 א' ואיתמר קולדת במיוחד, שיהיה לכם חג שמח. אנחנו מתגעגעים המון ונתראה בקרוב. אבא, איפה אבא? הוא כבר 60 יום לא בבית? חיים שלי, אתה הכי אלוף בעולם, אנחנו ממש גאות בך, מתגעגעות אליך מלא. תחזרו מהר, תסיימו את כל מה שנשאר שם, חכים לכם בבית, ותודה שאתם שומרים עלינו. דודוש, משהו מצחיק. נו, מה? מה? תגיד משהו. זה לא מצחיק, מה שאמרת? רגע, רגע, יש, דלוק, דלוק. כן, כן. דודוש, משהו יותר מצחיק. אוהבים אותך. זה גם לא היה מצחיק. תעשה לו, תעשה איתי לב. אנחנו אוהבים אותך. גם מוש, מוש כזה, גם מוש. הלו, גוטה? איצ'ה, לא גוטה. גוטה. זה איצ'ה. מה איצ'ה? איתמר שלנו. או, איתמר. עכשיו אתם יודעים איך לקרוא לו. תקראו לו גוטה, תקראו לו איצ'ה. איך זה בא לכם? הוא יזרום איתכם. אוהבים אותך, החיים שלנו, מתגעגעים אליך. איזה גדודם?
איזה גדוד? 749. גדוד 749, אתם אריות, גאים בכם, אוהבים אתכם, תנו בראש, תמשיכו להילחם, אוהבים אתכם ומתגעגעים. איך קוראים לו? תגיד. ותשמרו על עצמכם, הכי חשוב. אתה מחליט, איך קוראים לו, נו? יאללה, מחכים לכם. ממי שלי, עמוד התווך של הבית, אתה רק יוצא בכל הבית. מחכה רק לך, בלגן בלגן. חיים שלי, אתה חסר לנו, אנחנו מתגעגעים אליך. אבא, תחזור, אנחנו ממש ממש מתגעגעים אליך. כיף מתגעגעים שאתה מציק לנו, שאתה מדגדג אותנו, שאתה מספר בדיחות אבא. בוא תספר לנו בדיחות אבא. אין מי שיעצבן אותי, אין מי שיציק לי, אין לי למילה חינוגות. תבוא תכין לנו סלמון בתנור. אבא, אני מתגעגע אליך, תחזור לשלום. אני ממש מחכה לך, אני מתגעגע אליך, אתה ממש חסר לי. כבר שלוש שבועות, שבועיים, אני לא נרדם, לא ישנתי הרבה. זה לא משהו שאומרים. אני בטוח שאבא שלך גם לא ישן. תקשיב, תשמור על עצמך ותחזור אלינו בריא ושלם בעזרת השם. תחזור כבר מהר, שהמלחמה הזאת תסתיים, שהחטופים שלנו יחזרו בעזרת השם, בריאים בנפש ובגוף, ושאתם כל החיילים תחזרו לבתים שלכם. ויאללה, תחזור, נארגן חתונה על חורבות עזה. אוהבים אותך. מאוד. המון. היי ירין, אין חיל הנדסה 749. שמי יעל, שולחה חנוכה שמח. I'm so happy you guys are enjoying the helmets and keeping safe. Enjoy your miluim and hope to see you one day all in Israel. Amen. Sending love from Ravi and Yael Mars. Happy Hanukkah again. To Yarin and his entire pluga, we want to say we love you, we miss you. Stay strong, and if there's anything that you need, please let us know. People are dying to buy things and send things to you guys, so please let us know if you need anything. We're waiting for you to get back, and hopefully the war will be over soon, Bezrat Hashem. I hope you guys have a happy, healthy Hanukkah, and God is with us, and soon we will be free again in our land with our people, and everybody I know is rooting for you guys and praying and hoping that you guys stay safe, come home safe, and that we also bring home our hostages back, and we love you, we miss you, and Bezrat Hashem we win. Yachad Nenatzeach.